אלן, אני נמצא כרגע בחזרה מההר, ואני רוצה להראות לכם טכניקה של ירידה במדרון שאני משתמש בה. היא מאוד מסוכנת, אבל היא חוסכת המון זמן אם אתם צריכים להגיע במהירות לאיזשהו מקום. כדאי להתאמן עליה. במקומות מהסוג הזה אני מאוד מאוד נזהר לעשות את להשתמש בשיטה הזו, כי מספיקה טעות אחת קטנה ואתם יכולים למצוא את עצמכם במצב הישרדות מאוד מסוכן. אז בעצם אני רץ ומשחרר את הגוף, אני נותן לעצמי ליפול קדימה, ותוך כדי זה אני בסטייט אוף מיינד, בסט מיינד של להסתכל ולהתרכז בכל האבנים במהירות ולראות איפה הרגליים נוחתות. אז בואו פשוט נעשה את זה. פשוט תראו שאני מכסה הרבה מאוד דרך בזמן מאוד. צעדים קטנים לפעמים עוצרים אותי. טוב, אני אעצור, כאן יש אזור קצת בעייתי, מאוד חלק, גם כן צריך לשים לב. הנה אני אכנס לכאן וחזרה, פשוט ריצה באזורים האלו. דרך שלקחה לי 4 שעות תקח לי בערך שעה ושעתיים. מאוד מסוכן כי אני לא יכול לעצור. אז רגע לפני המדרון, במקרה הזה אין לי שום דבר שעוצר אותי, ואם אני אפול למצלמה עלולה להישבר לי, אבל אני מתורבל ומדויק מאוד בצעדים שאני עושה, בכוחות שאני משקיע, בנשימה. להראות לכם מאוד מאוד מטורף מה שאני עושה, חלק מהעניין של לקחת סיכון מחושב. שימו לב, שומר על בטן בפנים, מדלם, משנה את הסגנון של ההליכה כדי לעצור, להיעד. שימו לב איזה מדרון. הרבה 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 אבנים, אני מרחיב את הרגליים קצת כדי להיעצר וממשיך. משחרר, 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 לפעמים עוצר על העלייה, מזכיר לי גלישה off the loop, אני חושב שזה נקרא ככה התרגיל הזה. ותראו איזה מהירות, צעדים קטנים, מדרגות, אני לוקח מאוד מאוד בזהירות, צריך לדעת להיערך מבחינת השריר ברגל. אני חושב שהבנתם את הרעיון, אני אמשיך לדלג כאן, אז להתראות בינתיים. תראו איזה מקום, חבל על הזמן. ביי, נתראה בסרטון הבא.